שלום, שמי ענאל בניסטרי, אני גרה כיום בירושלים ואני במקור מצרפת. זוהי השנה הראשונה שלי ללימודי תואר ראשון משולב פסיכולוגיה וחינוך באוניברסיטה העברית. השילוב של חינוך ופסיכולוגיה הוא בעיניי שילוב מנצח. ישנם הרבה דברים שמתקשרים אחד עם השני ומתחברים לכדי תמונה מלאה ומעמיקה. הבחירה בחינוך מאוד השאירה אותי. ישנם חוגים כמו פילוסופיה של חינוך או סוציולוגיה שפיתחו בי חוש ביקורתי מחודד שגורם לי לחשוב, לבחון דברים לעומק, ובנוסף אני פתוחה יותר לדעות ואידיאולוגיות שונות. בזכות הבית ספר לחינוך קיבלתי מלגה של קרן שפע למצטיינים בסך $7,000 שמאפשרת לי ללמוד בנחת, ואם מצטיין אני אוכל להמשיך ולקבל אותה בשנות הלימוד הבאות שלי. גם האווירה בבית ספר לחינוך היא מאוד טובה, אנשים פה מוכשרים וחברותיים, ואני באמת שמחה להגיע לפה כל בוקר. אז אני מאוד ממליצה לבוא וללמוד פה בבית ספר לחינוך באוניברסיטה העברית.